רשום. הזדמנות עכשיו בתוך הרחבה למכבי נתניה, והכדור נכנס! 1-0 למכבי נתניה, וזוהי הפעם הראשונה העונה שמכבי חיפה נמצאת בפיגור. קייסי, בן היום, מיכלסקי פנוי, פרליה מכניס מצוינת, בן היום, בן היום לכדור האוכל, שוויון! איזה יופי של התקפה ברפי כהן, משווה! אדיר עולה לכדור הזה ולוקח אותו פנימה! הוא חזר! ברוך שוחה ווליד אדיר, אדיר עולה הכי גבוה, אספנג'ה לא יכול להושיע. מצוין בניון. בניון ינסה לפעות לשער, לא, מכין לפרליה! 3-1! זה כדורגל! זה תענוג! ותראה כמה שחקנים מעורבים בזה. קלשנקו, בניון, אף פעם אתה לא יודע לאן ילך הכדור שלו, ופרליה יש לו זמן לחבר ולהתאים את זה בפנים. כדור אדיר של רפי כהן ועוד אחד של בדיר. רפי כהן מתחיל, שאנו ממשיך, אין הגנה לנתניה. איזה כיסוי עלוב על הכדור לבדיר עם השני שלו.